אבל אנחנו באמת לא נדע את זה עכשיו, אלא רק בעתיד. תודה רבה לך, דן רותם. תודה. ואנחנו עכשיו עם אבי רואה, יושב ראש מועצת יש"ע, שלום לך. שלום, צהריים טובים. תן לי את התוכנית האופרטיבית שלכם אחרי הפגישה הזאת. מה עושים? אני לא חושב שהתוכנית במהותה השתנתה. יש אולי רגע של נחת, בהשוואה למה שהיה לנו במשך שתי קדנציות של אובמה במשך 8 שנים. ואנחנו מקווים שתהיה עכשיו איזושהי תקופה, לפחות שתאפשר לנו גם לפתח את מרקם החיים, גם לפתח את היישובים. אבל דווקא בהקשר של הבנייה באזור יהודה ושומרון, טראמפ אומר שהוא ביקש מנתניהו לרסן את הבנייה. בסדר, טראמפ היה צריך לצאת ידי חובה באיזושהי אמירה. אני חושב שאמירה מאוד מנומסת בהשוואה לאמירות שהורגלנו בהם, של אף לא בלוק אחד, לפי לשונו של אובמה. ואני חושב שאנחנו נוכל להסתדר גם עם אמירות כאלה, מכיוון שמה שחשוב זה מה שאנחנו עושים. זה היה תמיד נכון, זה גם נכון היום, זה גם יהיה נכון מחר. כמובן צריך לעשות את זה ברגישות ובעדינות, כדי לא לפגוע בידיד הגדול שיש לנו. לפחות כפי שזה מצטייר כרגע. יש כבר תוכניות מגירה שעכשיו מעבירים אותם? לנו יש תוכניות מגירה לצערנו, שממתינות, כמו שאמרתי, כבר 8 שנים. באיזה סיבה? על שולחנו של למעלה מ-10,000 יחידות דיור, שתוכניות כבר מוכנות, עברו את כל שלבים המקצועיים הנדרשים, וממתינות ומונחות על שולחנו של המינהל האזרחי, כדי לאפשר לנו להיכנס לבנייה במקומות בהם הבנייה נדרשת. ניקח לדוגמה רק את T1 במעלה אדומים, ששם יש אלפי יחידות שממתינות כבר הרבה שנים, ונקווה שראש הממשלה, כמו שראינו, שיצא מאוד מרוצה מהפגישה, ירגיש קצת יותר חופשי וידידותי לבצע את מה שהוא צריך לבצע, ודאי במרחב ירושלים, שכונות ירושלים, נתחיל משם, כי שם זה הכי חשוב, ויגיע גם ליישובים הקטנים. אתה לא מדבר על גושים, ובטח לא מדבר כרגע על מחוץ לגושים, נכון? אני מדבר על כל מקום שבו מתגוררים יהודים, אזרחי מדינת ישראל. יש להם את כל הזכויות, כמו שמוטלות עליהם כל החובות, אני לא חושב שאנחנו מעסיקים את עצמנו כרגע במה יהיו הפתרונות מול האוכלוסייה הפלסטינית, שגם הם זכאים למרקם חיים ראוי, ואני חושב גם, ויש לי גם על מה להתבסס בלומר, שגם הם כבר התעייפו מכל האמירות וכל ההצהרות, וחבר'ה, תנו לנו לחיות, תפסיקו לבלבל את המוח, פתרונות, נשאיר ל-50 שנה הבאה, ובסוף אני אסיים שאנחנו נזכיר שאנחנו נמצאים בשנת היובל לנוכחותה של מדינת ישראל מרחבי יהודה ושומרון. סוכלה תוכנית הקמתה של המדינה הפלסטינית? אצלנו אף פעם היא לא הייתה, חוץ מהצהרות דקלרטיביות כאלה ואחרות, מדינה פלסטינית, כל בר ברב שעיניו בראשו מבין שאין מציאות כזאת במרחב של המזרח התיכון. נעבור דרך לבנון, חיזבאללה, סוריה, ירדן שמתמודדת עם דאש, מצרים שמתמודדת עם דאש ועוד גורמים אחרים. איזה התכנות יש בכלל למדינה? ואני אומר בלי שום קשר, זה בהיבט בהסתכלות הבינלאומית. בהסתכלות המקומית שלנו, שוודאי אנחנו צריכים להיות אינטרסים לעצמנו, בין הירדן לבין הים אין שום מקום לשום מדינה. המקומות האלה מקומות שלנו. אנחנו בפני פרשת יתרו מתן תורה, ומשם אנחנו יונקים את כל השורשים שלנו, יחד עם ההיסטוריה של 2000 שנה שהסתובבנו ברחבי העולם. משם אנחנו יונקים. בד בבד, אנחנו מסתכלים גם על מי שכבר נמצא בשטח כבר לא מעט שנים, שזה הערבים הפלסטינים, שצריכים לקבל את מרקם החיים שלהם. זה צריך להיות הכיוון, זו צריכה להיות ההגדרה, תחיה ותן לחיות, ואת הבעיות הבינלאומיות והפוליטיות המרחביות נשאיר לעוד 50 שנה. טוב, אני רוצה לצרף אלינו את פולי ברונשטיין, מנכ"לית דרכנו. שלום. מה את חושבת? תם תהליך אוסלו אתמול בבית הלבן? לא תם תהליך אוסלו. אני חושבת, קודם כל כישראלית, אני רוצה להגיד היום שאני... זה סוף דרכנו, זה כבר לא דרכנו, לא? לא. אני, כמו ידידי פה, אבי, לא מאוד מתרגשת ממה שקרה אתמול. אני לא חושבת שנפל דבר, אני לא חושבת שהדרמה היא כל כך גדולה. ולו רק בגלל שפתרון שתי המדינות כרגע הוא הפתרון היחידי שנמצא על השולחן. איפה? על איזה שולחן? עכשיו,
גם כשהוא טוען שאין אפשרות להקים מדינה פלסטינית, וזה לא דבר שהוא ריאלי וכולי, הוא לא נותן שום פתרון אחר. כשאנחנו יודעים שקיימים היום 2.5 מיליון פלסטינים בגדה המערבית, וכשאנחנו מדברים על אותו חזון של מדינה אחת, איך שלא נסתכל על זה, הם כלולים בתוך המדינה האחת הזאת. ומאחר אנחנו לא רוצים לשלוט בהם בלי זכויות, אבל אנחנו גם לא רוצים לצרף עוד 2.5 מיליון ערבים כאזרחי מדינת ישראל, אז אנחנו תקועים מפתרון אחד, והוא פתרון שתי המדינות. ולכן גם נתניהו אתמול לא נמנע, אגב, הוא לא אמר שהוא חוזר בו משתי המדינות, הוא בפירוש לא אמר את זה. הוא גם לא חזר על צמד המילים שתי המדינות. הוא לא אמר, גם טראמפ לא אמר, ויחד עם זאת הוא אמר הסכם. הוא אמר חד משמעית הסכם שיהיה מקובל על שני הצדדים, ששני הצדדים יצטרכו להתפשר בו בדיוק. הוא רוצה לעשות עסקה. ואת העסקה הזאת יש רק דרך אחת לעשות אותה. אז אפשר היום לסמוך ולהגיד שיכול להיות שאפשר יהיה לבנות בהתנחלויות, יכול להיות שגם יעברו פה חוקים של סיפוח כזה או אחר. זה הכל טלאים, אין פה אסטרטגיה, זה לא הולך לשום מקום, אין להם פתרון אחר. למה את לא רואה את התנועה ימינה? את התנועה של הציבור הישראלי, את התנועה של ממשלת ישראל, וכרגע גם את הממשל בארצות הברית. אבל אורית, ימינה אומרת שאנחנו מתרחקים מחזון אוסלו ומתקרבים יותר לחזון מדינה אחת. אז אני רוצה לשאול אותך, אורית, כשאנחנו מתרחקים מחזון אוסלו ומשתי המדינות לכיוון מדינה אחת, האם הציבור הישראלי קיים את הדיון של המשמעות של מה זה אומר? מה המשמעות שזה אומר? אם אנחנו מסרטטים את הגבול שלנו... הציבור הישראלי חי פה. כן. הוא חי, נגיד, הרוב הבוגר, לא אלה שנולדו אחרי אוסלו או שהיו ילדים. אנחנו חיים לתוך הסכסוך הזה, אנחנו חיים לתוך הדיון הזה. אבל זה יש, לא, בינינו, יש בינינו זה היום לא חומת הפרדה. זה לא שקיבלנו איזושהי פרדיגמה חדשה שצנחה עלינו יש מאין. אורית, אני רוצה לטעון שהציבור הישראלי חי עם חומה בינו לבין הפלסטינים. הוא יודע לשכוח שהם נמצאים שם בכלל, שזה בכלל בעיה. אבל כשאנחנו נמצאים בצומת שצריך להכריע, אמר הנשיא, תחליטו מה שאתם רוצים, שתי מדינות או מדינה אחת. בואו נדבר מה המשמעות של מדינה אחת לסרטט את הגבול של ישראל מסביב לגדה המערבית, כש2.5 מיליון פלסטינים הופכים להיות חלק ממדינת ישראל. בבקשה, בואו נדון בזה עכשיו, ושאבי יגיד לי מה התוכנית שלו. נספח את מעלה אדומים, אחר כך נספח את גוש עציון, אבל לאן כל זה הולך? אז אני רוצה לשאול אותך ולחדד את העניין. זה לא אתה פלסטיני, היית נואש מהקמת המדינה שלך? קודם כל, עובדתית, ישנם לא מעט פלסטינים שנואשו מהתוכנית הגרנדיוזית הזאת שהתחילה כבר לפני למעלה מ-21 שנה. אז אני שואל את אבי, לא את אותם פלסטינים שנואשו. יש אחד כזה, קוראים לו זיאד אבו זיאד, הוא עיתונאי. לא, יש גם שייח תמימי, לפני 3 ימים, שני משפטים. לפני 3 ימים היה כנס ריבונות גלות פה לא רחוק, ונוכחו שם נציגות של מנהיגים פלסטינים אותנטיים מהשטח, שדיברו בעד טיפול בבעיות היומיומיות של הפלסטינים, והם סומכים יותר על מדינת ישראל מאשר על הרשות הפלסטינית. אבל כמו שאמרת, אני לא נכנס לזה. לו אתה אבל פלסטיני, היית נואש מחזון המדינה הפלסטינית, מעצמאות מדינית? קודם כל, אני לא פלסטיני, אני נולדתי יהודי ואני כזה, והמורשת שלי היא אחרת לגמרי. זה צריך לשאול אותם אם הם נואשו או לא, לדעתי. אנחנו הרבה פעמים מסוגלים להיכנס גם לנעליו של האחר ולחשוב... לא, אתה לא מסוגל להיכנס? אני ממש לא מסוגל להיכנס לנעליו של פלסטיני. אני אומר, לאור התנאים הנוכחיים, ולאור מה שקורה בשטח עם המפגשים היותר דחופים עם ההנהגות האותנטיות של הערבים הפלסטינים שנמצאים בשטח, יותר ויותר אנשים מעניין אותם היום יום עם מרקם החיים שלהם, החינוך, שעות הפנאי. אני מאמין שאנשים מוכנים לוותר על עצמאות מדינית, על הגדרה לא עצמית. הייתה להם רית, לא הייתה להם עצמאות כזאת מיום. אבל הם חותרים לשם. לא הייתה עצמאות כזאת, אף פעם לא הייתה פה מדינה כזאת ואחרת, אז לאיזה עצמאות הם רוצים? גם מדינת ישראל לא הייתה מדינה יהודית, עד שקמה המדינה היהודית והעם היהודי רצה עצמאות מדינית. אבל אנחנו, איך את אומרת דבר כזה, הזכרתי קודם את מתן תורה, אנחנו לפני 3,000 שנה, לפני 2,000 ומשהו שנה, היינו פה עם מלכות בית דוד ומלכויות וכולי, אין מה להשוות, הפלסטינים מעולם לא הייתה להם פה מדינה, אני לא חושב שנכון להיכנס לזה. הם היו נתינים של ירדן, הם יכולים להמשיך להיות נתינים של ירדן. אפרופו, היא שאלה אם יש לי פתרונות. כן. אני לא חושב שאנחנו שולטים בהם, סליחה שאני אומר, אנחנו ממש לא שולטים בהם. למעלה לא, אנחנו עובדתית לא שולטים בהם. אבל גם ראש הממשלה אמר בתדרוך לעיתונים, הוא אמר, אני לא רוצה לספח 2 מיליון פלסטינים. אני לא צריך לספח 2 מיליון פלסטינים. מה יהיה איתם? הם חיים פה. כנתינים, כתושבים שגרים כאן, נתינים? מקבלים את הזכויות שלהם, הם נתינים של ירדן יכולים להיות. אפשר לחשוב לצאת מהקופסה,
בסדר? 50 שנה לא הצלחנו למצוא פתרון. 21 שנה ויותר אחרי הסכמי אוסלו, לא נמצא שהוא, אחרי שהבאנו אותם מטוניס וכו' ושמנו אותם פה, אין פתרון. אז בואו נצא מהקופסה, נחשוב על פתרונות הצירתיים. אולי גם הם החמיצו את השעה, אולי מה שאומר פה אבי רואה, בינתיים ב-50 שנה נקבעו פה עובדות חדשות, המציאות הגיאופוליטית האזורית, לא רק זו שבין ישראל לבין הפלסטינים, השתנתה, ולכן צריך לחשוב על פתרונות אחרים, ולא תהיה מדינה פלסטינית, גם את זה צריך אולי להפנים. אורית, את שאלת קודם את אבי, אם הוא היה פלסטיני, אם הוא היה נואש. אני רוצה להגיד, לא נעים לי להגיד, זה לא מעניין מה אומר הפלסטיני היום, מעניין מה חושבת מדינת ישראל, מה אנחנו רוצים, מה הציבור שלנו רוצה כשהוא חושב על העתיד של מדינת ישראל. אני אגיד איפה הציבור שלנו רוצה. הציבור שלנו רוצה את ראש הממשלה בנימין נתניהו, הוא רוצה ממשלת ימין, הוא רוצה לממש את האידיאולוגיה שרוב הציבור הישראלי מאמין בה, והיא... את יודעת מה, שלא תקום פה מדינה פלסטינית. אורית, סליחה, זה לא נכון. בכל סקר, באופן תמידי, כולל היום שתעשי, רוב הציבור לא רוצה לראות פה מדינה אחת. אני הסקר אחד קובע, והסקר הזה נקרא בחירות. אבל גם בנימין נתניהו, לא שמעתי אותו אומר אתמול. הם שלחו אותו הרי, נכון? שיגרו אותו שריו, שכל הזמן הולכים ונגררים אחרי בנט. בסוף יש פה מפלגה שנקראת הבית היהודי, יש לה 8 מנדטים, היא מחזיקה את כל המדינה בביצים, סליחה על הביטוי. המפלגה הזאת גוררת את ראש הממשלה, שעובדה שלא רצה להעביר את חוק ההסדרה, עובדה שלא רצה אתמול להתנער משתי המדינות. אבל בליכוד יש את הקוליס. בוחריו של הליכוד לא רוצים לספח את כל יהודה ושומרון ולראות פה מדינה אחת. אגב, כל השתיים או 2.5 מיליון פלסטינים שגרים בגדה, אבי, לא יכולים להיות נתיני ירדן. אתה לא יכול גם לסרטט את הגבול סביבם, לקחת את כל השטח, אבל להגיד, אבל את הזכויות שלכם אתם תקבלו ממדינה אחרת. אז בואו נגיד, יש פה בסוף פתרון אחד שאף אחד לא רוצה, ופתרון אחד שהוא ריאלי. ולכן לא אמרו אתמול שתי מדינות. בסדר גמור, אבל שלחו אותנו לעשות עסקה. בוא נראה איזה עסקה. תביאו רעיון לעסקה. זו עסקה, זה הרעיון. שהם יהיו נתינים של ירדן? כן, הם יגורו פה. אני לא שמעתי אף אחד אומר. רגע, אבל הירדנים מסכימים? כן. 80% מהאוכלוסייה בירדן היא פלסטינית. בסדר? בוא נשתמש בנתונים. אתה יכול להכריח את עבדאללה לעשות משאל עם בירדן, לשאול אותם אם הם רוצים לספח 2 מיליון פלסטינים שחיים ביהודה ושומרון? אני לא מכריח אף אחד שום דבר. נו, אז איך זה יקרה? כי זה צריך להיות במסע ומתן עם הירדנים, לראות מה ההתמודדויות של הירדנים. מדינת ישראל כמדינה חזקה, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה ביטחונית צבאית, יכולה לעזור לירדנים. מה הירדנים? איזה אינטרס יש לירדנים? זה כמו שיש אזרחים במדינת ישראל, שיש להם אזרחות של צרפת וארצות הברית וכולי, התושבים האלה מתגוררים פה, ותהיה להם אזרחות ירדן, של ירדן. אז מה שטוענת... ירדן, עם כל המורכבות שלה, תרצה לספח אליה, או להכיל את האזרחות על 2.5 מיליון פלסטינים, עם כל הבעיות המורכבות שיש להם? בעיות, ולכן אמרתי באותה נשימה, שמדינת ישראל מסוגלת היום בעוצמתה לעזור, גם לירדן, כן, אני אומר את זה. וזה פתרון יצירתי. זה אינטרס של מדינת ישראל, זה לא סוג של מחווה של רצון טוב. לישראל יש גבול מאוד ארוך עם ירדן, יש לה הרבה מאוד סיבות לשתף פעולה עם הירדן. אנחנו לא נפתור פה את הבעיה. אני אומר, היא שאלה אם יש איזה פתרון וכיוון, אז אמרתי מה הכיוון, ואני חושב שהוא הכיוון הנכון. נכון שהוא כיוון שלא מקובל, כי את הפתרונות המקובלים ניסינו 50 שנה, כמו שאמרתי, בלהביא גם את הטרוריסטים לכאן, מתוניס, ונתנו להם את כל מה שאפשר לתת, ואנחנו רואים מה יצא. אחרי אומר, צריך לצאת מהקופסה, לחשוב על פתרונות יצירתיים, לפעול לבניית מרקם חיים ראוי לאותם תושבים הערבים, וגם היהודים שגרים ביהודה ושומרון שסובלים לא מעט, בסדר? במצב הנוכחי, ועל הפתרון, כמו שאמרתי, אפשר לדחות אותו לטווח גם של 50 שנה נוספות, לא קורה שום דבר, הרי עברו כבר 50 שנה, ולתת לאנשים פשוט לחיות בצורה ראויה ונאותה. צריך להגיד שאנשים האלה נמצאים שם מלכתחילה בגלל איזושהי מדיניות ליישב שטחים שכל הזמן הזה החזקנו אותם כדרך לנהל אחר כך מסע ומתן, להחזיר אותם ולקבל תמורתם שלום. עכשיו יושבים שם אנשים בשטח, כל הזמן צריך להגדיל, נכון, ולהרחיב כביכול בשביל מה? הרי הסיפור הזה שנמצאת שם, נמצא בית אל ונמצאת אופרה, בשביל מה הם נמצאים בלב אוכלוסיות ערביות גדולות מאוד? אני רוצה להגיד לך משהו, אני גם חושבת שזאת הארץ שלנו.
אני גם חושבת שכל המקומות האלה, זאת ארץ התנך שלנו, את זה לא צריך לשכנע אותי. אבל אני חושבת שזה לא פרקטי, אני חושבת שזה יהרוס את העתיד שלנו. אני חושבת שבנינו פה מפעל ציוני לתפארת, שהוא חזק ואפשר להבטיח את העתיד שלו. וכל הסיפור של לספח את הגדה המערבית, זה לסכן את כל מה שבנינו בשביל מה, לשמה. בשביל היום 100,000 מתנחלים שגרים מחוץ לגושים, צריך היום לספח בהסכמה, במסגרת הסכם, את גושי ההתיישבות, וצריך להגיע לזה, אתה רוצה לקרוא לזה מדינה מינוס, תקראו לזה איך שאתם רוצים, אבל בסופו של דבר, איפה שגרים ציבור כל כך גדול של פלסטינים, לא צריכה להיות ישראל, ולו רק בגלל שאנחנו לא רוצים לשנות את המאזן הדמוגרפי ואת האופי של המדינה היהודית שבנינו פה בארץ ישראל. אני גדלתי באקו, בסדר? ויש בה ערבים, ובגליל יש כמעט, אני חושב שיש רוב ערבי, אז מה אנחנו אומרים? שאנחנו לא חיים שם? לא ולא ולא. בנגב יש אותה בעיה. אנחנו הגענו לארץ ישראל, לפחות אורה הגיעו, כן? כדי ישב את ארץ ישראל עם המורכבות שלה, עם ההתמודדות שלה. לצערנו יש גם לא מעט מיליונים של יהודים שעדיין גרים בגולה. בסדר? השאלת למה ולמה? קודם כל כי זו ארצנו, אנחנו מאמינים בה. בסדר? וכל המרחב של יהודה ושומרון, זה ערש ההיסטוריה של עם ישראל לדורותיו. ולכן, עכשיו אנחנו מבינים, סליחה רק שנייה, אנחנו מבינים שיש פה אוכלוסייה נוספת שאסור לפגוע בה, ואני אומר את זה בכל צלול, אסור לפגוע בה, אסור זה, והפוך, צריך אולי לחזק אותה בנושא של מרקם החיים, אבל ללכת על פתרונות הזויים של מדינה נוספת, אגב, שירדה מסדר היום, ראינו, שמענו, אובמה ניסה לדחוף את זה 8 שנים ולא הצליח לזוז מילימטר. לא ירדה מסדר היום. ממש מסדר היום. כל אחד ראה אתמול את מה שהוא רצה. זה לא מעניין אותי, כי אני לא חושב שזה יקרה פעם אחת בכלל. אין פתרון אחר, לא בעיני העולם. אבל אין לזה שום גיבוי של אף אחד. וגם לא ברוב הציבור הישראלי. וזה רק אמירה של השמאל, שתי מדינות, שבסופו של דבר, כמו שנאמר פה, הציבור לא רוצה את זה, מאס בזה. וחבר'ה, תנו לאנשים לחיות. מה שאמרת, הוא לא בקונצנזוס הישראלי. זה לא נכון להגיד, כאילו התלעים האלה שאתה מסדר לך במציאות, הם קונצנזוס. רוב הציבור הישראלי, בכל סקר שתעשה עדיין, מעדיף את פתרון שתי מדינות. יכול להיות שהוא חושב שאין פרטנר, יכול להיות שהוא חושב שזה לא משהו שיקרה בעתיד הקרוב, אבל החזון שאתה והציבור המתנחלי היום מציע לישראל, הוא עדיין מתנחלי. חזון של מיעוט, הוא לא חזון של רוב הציבור. גם בנימין נתניהו, שאתמול לא התנער משתי המדינות, למרות שאתם רוצים לספר לעצמכם סיפור שכן, גם הוא יחזור לארץ ויתקשה מאוד להצטרף אליכם לסיפוח פה ולסיפוח שם, כי גם הוא יודע שזה מסוכן, זה מסוכן מבחינת האלימות שיכולה לפרוץ, מבחינת אסטרטגית עם היחסים שלנו בעולם, כולל ארצות הברית, זה מסוכן. ולכן אגב ישבה פה קודם דן רותם ואמר בצדק, הוא לא יחליט, הוא לא ירצה להחליט, כמה שאתם תפעילו עליו לחץ. אני חייבת להגיד לך שמתפרסם עכשיו סקר שעולה לשידור בחדשות ערוץ 2, יכול להיות שהם גם כן, מגיע להם הקרדיט. כן, לגמרי, לא, תוך כדי שיחה שלנו. והציבור נשאל האם הוא תומך במדינה פלסטין, בהקמת מדינה פלסטין. 55% מהציבור חושבים שכן. כשאת אומרת ציבור, אז יש לפחות 20% ערבים, שהם באופן אוטומטי תומכים בזה. בסדר? אם אתה לא מחשיב אותם, איך אנחנו נקים פה מדינה אחת, אם לא מחשיבים את הציבור הערבי? אבל גם תשאלים, האם תהיה מדינת פלסטין על כל ארץ ישראל, מי הצפון? לא, לא זו השאלה. לא, אז אני אומר, לא, אני מדבר לגבי הציבור הזה, הוא ציבור שבוי לגבי השאלה הזאת לגמרי. אז הוא יגיד שכן, הוא תומך במדינה פלסטינית. לא רוצים מדינה יהודית? לא, רוצים מדינה פלסטינית. הם ממש לא רוצים מדינה יהודית. לא, הם רוצים מדינת כל אזרחיה. הערבים לא רוצים מדינה יהודית. אף אחד לא רוצה מדינה יהודית. אבל כשאתה שואל את אזרחי ישראל. בוא, אני אומר, אזרחי ישראל, כמו שאת אמרת, זה חוזר על עצמו. הסקר הגדול והנכון ביותר זה הבחירות, בסדר? וזה חוזר על עצמו. כל בחירות, אנחנו שמחים שכך, כי זה הכיוון הנכון. אזרחי ישראל חושבים שארץ ישראל שייכת לעם היהודי, ועם זה אנחנו הולכים. עכשיו, כמובן, צריך לפעול בצורה חכמה, ולא... תודה רבה, בוא נלך לבחירות, על שתי מדינות מול מדינה אחת, ונראה מה הציבור מצביע. הרי הלכנו לבחירות, רגע אורית, הלכנו לבחירות. הנושא של הפלסטינים עמד במרכז סדר היום הפוליטי. ממש לא, ממש לא, רק הפחדה או כלכלה. אני רוצה לראות פעם אחת בחירות, שהליכוד, קודם כל
לפרסם מצע, שיגיד הליכוד מה המצע שלו, הליכוד של ה-30 מנדטים קיבל 30 מנדטים על עמימות מוחלטת. הציבור שהצביע לו, הצביע לו כי הוא מפחד מערבים, אבל הוא לא הצביע לו כי יש לו תוכנית, הוא לא בחר תוכנית. בוא נלך, אבי, לבחירות, בוא נלך למשאל עם, בוא נשאל את הציבור הישראלי, פעם אחת ולתמיד, שתי מדינות או מדינה אחת, נסביר, נעשה הסברה אמיתית של המשמעויות וההשלכות של החזון שלכם המסוכן. בוא נראה את הציבור הישראלי מצביע על מדינה אחת עם עוד 2.5 מיליון ערבים. רשף איים בלצור, כלומר, דחף יוזמה של לעשות משאל עם, ואימת אותי אצל רזי ברקאי, עוד פעם גלי צהל, סליחה, וחשב שאני אתנגד למשאל עם, כשהוא אמר, אנחנו רוצים, רזי שאל אותי, מה אתה אומר? אמרתי לו, אני בעד לעשות משאל עם. בוא נעשה משאל עם. אבל מי שהוריד את זה מסדר היום זה אתם, לא אנחנו. אני ככה, כי אני חושב שברגע האמת, שזה הבחירות, בסדר? את יכולה לדבר על הפחדות, לא חושב שהציבור הישראלי פוחד, סליחה. הציבור הישראלי הוא מאוד עוצמתי, מאוד דעתני וכולי. בסופו של דבר, כשהוא בא, עומד מאחרי הקלפי, זה קורה גם לך וגם לי. אני חושב לשים פעם אחת א', ומאחרי הקלפי פתאום בום טרח, אני שם... הביאו לנתניהו איש של נאום בר אילן, איש של נאום שתי המדינות. נתניהו לא חזר בו מעולם מנאום בר אילן, כולל לא אתמול, והציבור שהצביע לו 30 מנדטים ידע שנתניהו נשא נאום שאמר, דיבר על פתרון שתי המדינות. אז לבוא ולהגיד שאנשים הצביעו בקלפי על חזון מתנחלי, זה פשוט לא נכון. השרים בממשלה, במיוחד שרי הליכוד, זה לא רק שרי הבית היהודי, הם מתנגדים לעמדה הזאת, הם לא מסכימים לעמדה. עכשיו מתחרים על האלקטורט של אבי, על הבית היהודי. הם כבר לא... זה לא אלקטורט שלו, כי הוא איש ליכוד. עם המרכז, כי שם אין כלום. אבל אבי רואה, הוא איש ליכוד. הוא איש ליכוד, הוא לא איש הבית. למרות שיש לי כיפה, אני לא בית יהודי, אני שנים ליכוד. כן, בכל זאת אני רוצה לשאול אותך, הסיסמה של המתנחלים הייתה במשך שנים, הרצון שלהם היה, לא זוכר, זה ולרשטיין אולי שטבע את הביטוי הזה, להתנחל בלבבות, זה היה של ולרשטיין? זה אחרי הגירוש מגוש קטיף, שהבנו שזה לא מספיק שאנחנו מתיישבים ומשמשים ככוח חלוץ לעם ישראל, תמיד צריך שהצבא יהיה מאחרינו, ולכן... תבעו את הביטוי, צריך גם להתנחל בלבבות ולא רק בשטח. זה קרה? אני חושב שבמידה מסוימת זה קורה, יש לנו עוד המון עבודה, המון עבודה, אנחנו חשים את זה. מה שאני יכול לומר בוודאות, שכל מי שמתחכך עם ההתיישבות, מגיע, מסתכל, רואה את העוצמות של ההתיישבות, את הערכים של ההתיישבות, בנתינה, לעזור אחד לשני, באחריות הלאומית שיש לנו בהתיישבות. כלומר, אנחנו לא דואגים רק ליהודה, ואני אומר את זה אגב, בכל רעיון שלי, אנחנו לא דואגים רק ליהודה ושומרון. ההתיישבות היא חשובה גם ברמת הגולן, גם בגליל, גם בנגב, וגם ביהודה ושומרון. פרט לדבר אחד, זה נכון שהציבור הישראלי נוהה ברובו אחרי הימין הישראלי, גם זה שמתבטא, מבוטא על ידי שרים בליכוד, גם על ידי הבית היהודי, אבל בדרך מקימים כאן כנראה מדינת אפרטהייד. מזה אתה לא תוכל להתחמק. לא? מה פתאום? גם מדינת אפרטהייד, אנחנו עושים באותם כבישים. ברמי לוי, בשער בנימין, שזה בתוך המרחב שלי, נכנסים שם ערבים, פלסטינים, לקנות. היה שם רצח של ינאי וייסמן, השם ייקום דמו. בסדר? זה בגלל שהם נכנסים וקונים שם ורוכשים. מה פתאום אפרטהייד? אני לא מאיפה לוקחים את המילה הזאת. העניין שעומד בסימן שאלה שאני התוויתי פה את הפתרון... לקוחה ממציאות שבה יש אנשים שהם אזרחים סוג א', יש אנשים שהם אנשים סוג ב', לא אזרחים. אנחנו לא רואים את זה ככה. הם סוג ב', אם הם סוג ב', זה בגלל שהממשל שלהם, הרשות, לא דואגת להם, אלא דואגת לפתוח שגרירויות ברחבי העולם ולהשקיע כספים, כי שם זה יותר חשוב, וכן זה הדרך, ולא דואלת, ולא דואגת לפרנסה ולפתוח מפעלים. מה אתה רוצה שהם ילחמו? מה ילחמו? שיפתחו מפעלי תעשייה, שיביאו יזמים שיעשו פעולות תשתיתיות כאלה ואחרות, כדי שאנשים יוכלו להביא את לחמם הביתה בצורה מכובדת. וזה מה שאנחנו עושים אגב. אצלנו, לא רוצה להתפאר בזה, כן? אבל אצלנו, כשהם עובדים אצלנו, שהם מקבלים את כל התנאים, לא, הם גם מקבלים את כל התנאים הסוציאליים, השכר הוא הרבה יותר גבוה מאשר... אתם גם עובדים אצלם? מה? אתם גם עובדים אצלם? כשנדרש, אז אנחנו עובדים אצלם. זאת אומרת, קודם כל, לנו אסור להיכנס אליהם. זה את יודעת, אין לנו שום רשות בכלל, אנחנו מנועים מלהיכנס. אז זה אפרטהייד בכלל לכלפיכם. אבל לא, אני לא אומר שזה אפרטהייד. אני אומר שמה שחשוב, אני יודע, זה מרקם החיים. אם תיווצר האווירה הזאת, בסדר? התודעה הזאת שצריך לדאוג למרקם החיים של האוכלוסייה
שקיימת ברחבי יהודה ושומרון, כמו אצל הבדואים, כמו בנגב, כמו בגליל, זה הכל לא דבר רוצה, אחד. לא רוצה לטפל בפלסטינים שחיים בשטחים, זה אפשר להגיד חד משמעית. היא לא רוצה להמיס על כתפיה את ה, לא את הביטוח לאומי שלהם ולא את... אבל בעובדתית הם מטפלים, מה זאת אומרת? כל המסעיות, ש... לא רק ביהודה ושומרון, כל המעשרות, מאות המסעיות שנכנסות יום היום לעזה, מי מטפל בהם? המצרים? מה זאת אומרת? עובדתי. אתה חייב להפסיק לספר פה סיפור, שאתם מספרים לעצמכם, אגב, אני מאמינה שאתם מאמינים בזה, בסדר? יושבים בהתנחלות אנשים עם אידיאולוגיה, ואני מכבדת את זה במעריכה את האידיאולוגיה שלכם, אבל אתם מספרים לעצמכם סיפור, כאילו אין כיבוש, כאילו החבר'ה האלה מקבלים את כל מה שהם זקוקים לו, את כל הזכויות שלהם. המצב כמו שהוא עכשיו לא יכול להימשך, הוא לא יכול להימשך, ואם אתם מוצאים לך עיניים, אז לפחות שממשלת ישראל תהיה אחראית מספיק כדי לפתוח את העיניים ולדעת שהיא צריכה לבחור דרך. לדעתי אין דרך אחרת פרט לשתי מדינות, אבל אתה יודע מה נאמר אתמול בערב בצורה חד משמעית. כמה פעמים נאמר אתמול? צריך להגיע להסכם, צריך להגיע לדיל, הדיל צריך להיות מוסכם על שני הצדים, ושני הצדים יצטרכו לעשות פשרות, וכך בסופו של דבר יהיה. ייקח שנה, ייקח שנתיים, זה יהיה נתניהו, זה יהיה מישהו אחר, זה יהיה טראמפ, זה יהיה מישהו אחר. אבל יש רק דרך אחת לפתור את הסיפור הזה, וזו לא הדרך שאתה מציע, כי אתה עיוור, פשוט עיוור לפלסטינים, כאילו הם לא נמצאים שם. עכשיו עוד פעם, אני לא באה מזווית פלסטינית, אני באה מזווית ישראלית, אבל זה לא הולך לשום מקום. תביאו תוכנית, בואו נדבר על תוכנית, תביאו תוכנית שיודעים מה קורה בסוף שלה, ולא מאלצים בה את ירדן לקחת, לספוג 2.5 מיליון פלסטינים, כי אין שום סיבה לעשות את זה. קח אחריות על אותם ערבים שאתה כבשת, אני ואתה. בסדר? ב-67 צריך לקחת את זה אחריות, זה מעשה שאנחנו עשינו, אתם עוצמים עיניים, ליבי איתכם, אבל אתם עוצמים עיניים. אנחנו, אני לא יודע איפה... פול. פול מתגוררת, אני מתגורר שם בשטח עם הערבים ועם, וגם פוגש אותם ביום יום. זאת בחירה שלך, בוודאי, לא רק בחירה שלי. זה גם התפיסה שלי שאני צריך להיות שם, ואני כבר נמצא שם עשרות שנים. עם דור שלישי כבר שגדל וצומח ברוך השם של עשרות נכדים, בסדר? סליחה, גם בגילי. אז אני חושב שיש לנו פתרונות, הפתרון צריך להיות יצירתי, לצאת מהקופסה, הפתרונות שאת מנחה וכולי, מנסים אותם 50 שנה, לא צלח, מנסים משהו אחר. אני לא חושבת שכל חברה צריכה לעשות את החשבון הזה ולומר את זה, ומה שאמרתי, זה לא משנה מה הוא אומר, הוא אומר, כמו שאמרת, לנו יש משימה, ליישב את ארץ ישראל, ואנחנו עושים אותה בצורה מכובדת וראויה, ונמשיך אותה. וזה למנוע את הקמת המדינה. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה. דרכנו, הארגון הזה עכשיו מחשב את דרכו מחדש, אפרופו. אחרי אירועי אתמול? כן. לא, להפך, אנחנו מאוד מרוצים מכך שבתקופה האחרונה נמצא על סדר היום שאלת הסיפוח מול שאלת שתי המדינות. אנחנו שמחים ומברכים על כך שסוף סוף הציבור הישראלי אמור לשוחח על השאלה לאן זה הולך. אבל אין מנהיג לשמאל הישראלי שיוכל לסחוף אחריו, כשם שבימין יש יותר ממנהיג אחד שהוא שוחח. זה להפתיע אותה אחורית. אני בכלל, א', אני לא באה מהשמאל, ואני לא חושבת שזה שאלה של שמאל או ימין או מרכז. צריך לבוא מנהיג, הוא יכול לבוא מימין, הוא יכול לבוא ממרכז, הוא יכול לבוא משמאל, זה בכלל לא משנה, אבל שהוא יהיה אחראי מספיק, שקול מספיק, וכזה שיש לו חזון לעתיד, לתת פתרונות אחרים ממה שיש לנו היום. לא יכול להיות, אגב, שזה נופל על הכתפיים של השמאל, אולי באמת כתפיים צרות היום, בבקשה, שיבוא אותו מנהיג מימין, ויהיה מספיק אחראי. פולי ברונשטיין, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה לך, אורי, תודה.